שלום לכם, ערב טוב. אני שמחה שהצטרפתם אליי לשעה של אקטואליה קצת אחרת. מיד נדבר על הקורונה. קבינט קורונה התכנס היום, הורה להיערך לתוספת של 2,000 מונשמים מקורונה, לא עלינו, ואישר להעלות את הקנס על אי עטיית מסכה ל-500 שקלים. במקביל, ארגון הבריאות העולמי מדווח על שיא בתחלואה. אנחנו נרחיב בעניין הזה מיד. העיתונאי אמנון לורד יהיה איתנו בעניין הריבונות, תוכנית המאה. גם עורך הדין אביעד ויסולי, איש הליכוד, איש ארץ ישראל בתוך הליכוד, וגם הערב שגריר ארצות הברית טס לוושינגטון לדיונים על תוכנית המאה. עורך הג'רוזלם פוסט יעקב כץ יהיה איתנו בעניין הזה. ועוד עניין, לפני 3 עשורים עזבו אלפים מתושבי אקו את עירם ועברו לנהריה, בין השאר בשל הטבות מס שהם קיבלו שם. חוק חדש מבקש להשוות תנאים ולהפוך את אקו לעיר אטרקטיבית עוד יותר. על זה ועוד בהמשך, אבל אנחנו פותחים בענייני הקורונה. הבוקר כאמור התקיימה ישיבת שרים בנושא המשך ההתגוננות מהנגיף, והשאלה הגדולה שמקבלי החלטות ניצבים בפניה היא איך להגיע לאיזון בין צעדים למניעת עלייה בתחלואה לבין השמירה על הכלכלה ועל מקומות העבודה. נשמע דברים שאמר היום ראש הממשלה, הנה. אנחנו עומדים בפני עלייה שיטתית בתחלואה. אנחנו רואים את זה לא רק כאן, אלא רואים את זה לצערי גם ברחבי העולם. מדינות שונות כבר נדרשות לכך, גם אנחנו בישראל. היום יוצגו כאן תרחישי הייחוס, אבל גם המלצות של צוות שרים או צוות מנכ"לים שכינסתי אתמול במיוחד מהמשרדים של רוב השרים שמיוצגים כאן, כדי להביא בפנינו המלצות לדרכי פעולה. דרכי הפעולה האפשריים כאן שנדון בהם, זה אחד, זה הגברה דרמטית של האכיפה, זה כולל גם את הגדלת הכנסות, מנהלת אכיפה ריכוזית תחת משרד הבט"פ, ורתימת כל הכוחות וכוחות נוספים למשימת הפיקוח והאכיפה. הדבר השני זה שימוש בכלים הדיגיטליים. אנחנו יודעים שהנושא הזה הוא בעייתי, אבל מנגד אנחנו יודעים גם שהוא תרם לנו רבות לריסון המגפה, ונראה כיצד אנחנו יכולים להתגבר על הבעיות על מנת להשיג הורדה של התחלואה. הדבר השלישי זה סגרים אזוריים, שזה כלי שאנחנו כבר נדרשים לו על מנת להימנע מסגרים רחבים כלליים. והדבר הרביעי הוא דברים שקשורים בהגבלת ההתקהלויות, צעד מאוד חריף, אני מציע שנשקול אותו. נראה אם אנחנו נזדקק לו, מתי נזדקק לו, אבל יש לו כמובן השלכה על פעולות מסוימות שאישרנו אותן, נראה אם אנחנו נזדקק להן. אלה הכותרות העיקריות, אבל יש בוודאי גם נושאים אחרים. כן, כך ראש הממשלה, ומצטרפת אלינו חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, יושבת ראש הוועדה להתמודדות עם משבר הקורונה. שלום. ערב טוב. ערב טוב. אז ועדת השרים החליטה על מספר צעדים. איפה את, כמי שעוקבת אחרי הדברים מהכנסת, רואה שעוד צריך לחזק את ההחלטות של השרים? בעצם שרה, מה שאנחנו מדברים עליו בנקודת הזמן הזו, זה הצורך בשמירת האיזון בין הרצון באמת לאפשר פעילות רציפה של המשק, שזה דבר שהוא הכרחי, למנוע בעצם המצב שבו אנחנו הולכים להגבלות נוספות, לצד הצורך האמיתי שלנו, ואנחנו רואים את זה גם בימים האחרונים, לבלום את התחלואה, לבלום את ההתפרצות ולהתמודד עם הנגיף. אנחנו נמצאים במציאות שאנחנו צריכים לחיות בשגרת קורונה. זאת אומרת שאנחנו צריכים להתמודד עם הקורונה לצד פעילות רציפה של המשק. הנושא של אכיפה, שהוא דובר רבות גם אצלי בוועדה, הצורך בהקמה של מנהלת אכיפה, לציבור יש פה תפקיד דרמטי ביכולת שלנו לבלום את שרשרת ההדבקה, ולכן אני חושבת שהנגיעה דווקא בסוגיה החשובה הזו לצד הסוגיות הנוספות היא מאוד קריטית. מה את רואה מבחינת אכיפה? אנחנו ראינו שהמשטרה חילקה בסך הכל 6,000 דוחות בחודש בכל רחבי הארץ. זה כמובן לא 6,000 איש שהלכו בלי מסכה. מה את חושבת שצריך לעשות כדי להגביר את האכיפה, חוץ מהעלאת הכנסות שראינו ש... הקנס על אי חבישת מסכה יעלה ל-500 שקלים?
שאלה מצוינת, שרה, כי מה שקורה היום בעולם האכיפה זה שבעיקר המשטרה יכולה לעסוק בזה, וכשאנחנו מדברים על מנהלת אכיפה, זה אומר שאנחנו ניתן סמכויות גם בידיים של מפקחים איתם במשרדים השונים, וגם בסמכות הפקחים שבשלטון המקומי. השלטון המקומי הוא פקטור משמעותי בהתמודדות שלנו עם הגל הבא, ובכלל עם ההתפרצויות החוזרות, ואם אנחנו רוצים לאכוף באופן אמיתי, לא בררני, קפדני, אנחנו חייבים לתת סמכויות נוספות לאנשים נוספים. וזה אומר מה, שזה יעשה בשיתוף השלטון המקומי? יש להם כוח אדם משלהם? הם ישלחו את עובדי התברואה לצורך העניין? לא, בשלטון המקומי יש פקחים של הרשות שעוסקים בכל הנושא של פיקוח, אבל אין להם את הסמכויות היום לטפל בכל האכיפה שקשורה בקורונה. הרעיון הוא בעצם לתת להם את הסמכויות האלה בדומה לסמכויות שיש בידי השוטרים, וכך בעצם אנחנו מגבירים את מערך האכיפה, ולא תהיה אכיפה בררנית. בחלק מהמקומות שיש שוטרים זה מתקיים, בחלק אחר זה לא מתקיים. בואי נדבר על בתי הספר והקייטנות בקיץ. מה כרגע נראה שהולך לקרות? אם את שואלת את דעתי, שרה, אנחנו צריכים להמשיך בשגרה גם בתוך מערכת החינוך, תוך שמירה מאוד קפדנית על הכללים. זה חלק מהרעיון של להמשיך את פתיחת המשק ולאפשר פעילות רציפה, ולא חלילה כי אנחנו מתייחסים לקייטנות כאל בייביסיטר, אלא כי באמת אם אנחנו רוצים פעילות תקינה של המשק, אנחנו צריכים לדעת להתמודד בכל אחד מהתחומים עם החיים לצד הקורונה. ולכן צריך לאפשר את הקיום שלהם, אבל צריך גם לעשות את זה בדרך שמבטיחה את הביטחון ואת השלום של הילדים ושל הצוות ושל כל מי שנמצא שם, והם שותפים אמיתיים בכל הנושא של בלימת התחלואה. כן, אחד הנושאים שעלו וגם אחר כך הודלפו החוצה, זה ויכוחים בתוך הקבינט לגבי איכון סלולרי, השיטות של השבק, להודיע, לאתר חולים, להודיע לאחרים וכולי. מה העמדה שלך בעניין? העמדה האישית שלי, שרה, למרות שאנחנו יודעים שמדובר בצעד שהוא מאוד קיצוני לצורך העניין, אבל זה צעד שהוכיח את עצמו בבלימת התחלואה בגל הראשון. אני חושבת שזה יכול להיות צעד בלתי נמנע אם אנחנו רוצים לאפשר בעצם פעילות רציפה של המשק. צריך שהציבור בבית יבין מה המשמעות של זה. המשמעות של זה שיהיה אפשר לפנות לאדם ולומר לו, אתה היית בקרבת חולה מאומת, אתה צריך לשעות בבידוד או לעשות את כל התהליך, את כל אותה שרשרת פעולות אוטומטית שהמדינה תחליט עליה. בהיעדר מכשיר כזה, בהיעדר כלים כאלה טכנולוגיים, אנחנו לא באמת נוכל לדעת אם היינו בקרבת חולה מאומת, והמשמעות של זה שאנחנו נרחיב את זה לעוד מעגל ועוד מעגל, וזה רחוק יהיה מלקטוע את שרשרת ההדבקה. לסיום, יפעת, אנחנו באמת בפני איזשהו אירוע שלא הכרנו קודם, אבל יש איזושהי תחושה שכל הזמן אנחנו מסתכלים על מה שהיה ומנסים להשתפר תוך כדי. אני מניחה ששמת לעצמך יד בתוך הכנסת דווקא להכין את הצעדים קדימה. האם יש כבר איזשהם החלטות, למשל, באיזה שלב מחליטים להפסיק התכנסויות, באיזה שלב חוזרים לסגר, מה עושים כדי להתמודד עם גל שני בחורף וכולי? אז ראשית, אני אקדים ואומר שהרעיון של ללכת לסגר הוא רעיון שאנחנו עושים הכל כדי למנוע אותו בתוך דיוני הוועדה, כשהרעיון הוא בעצם להיערך לשלבים הבאים על ידי מוכנות של כל המערכות. הדיונים הראשונים עסקו במערכת הבריאות, כי אנחנו יודעים שככל שמערכת הבריאות תדע לתת מענה לגל תחלואה, אנחנו נוכל לנהל את הסיכונים שלנו בצורה קצת יותר גמישה ממה שניהלנו אותם בגל הראשון, וזה יאפשר לנו לשמור על האיזונים בין פעילות המשק לבין בלימת התחלואה. לצד זה אין שאלה שצריך להיערך גם למשל במערכת החינוך, מה קורה אם אנחנו נכנסים לגל שהוא מאוד משמעותי, איך שם בעצם תתפקד המערכת, מה אנחנו נאפשר מראש כדי לא למצוא את עצמנו בסאגה שהיינו בה בגל הראשון. חשוב לומר, שרה, היום אנחנו יודעים יותר ממה שידענו בתחילת משבר הקורונה, גם כאן וגם בעולם. אין שום סיבה שאנחנו לא ננקוט את כל הצעדים כדי שנגיע לגלים הבאים בצורה שהיא קצת יותר מוכנה. יש גופים שאת מרגישה שלא מספיק מוכנים לשתף פעולה, או שמדירים גופים אחרים, כמו שראינו למשל ההדרה או אי שיתוף בין מערכת הבריאות למערכת הביטחון, גופים שלא הצליחו לעבוד אחד עם השני?
אז היום יש ניסיון באמת לקחת ולתכלל את כל הסיפור הזה, גם על ידי המשלט שהוקם בימים האחרונים, כדי שבאמת הדברים יהיו מרוכזים. מה זה משלט? אני יכולה לומר לך שאני עדיין מרכז שליטה. אוקיי. אני כן יכולה לומר לך שאני מוצאת פער בין הידע ובין הרצון שלנו לתת את הכלים לבין מה שקורה בפועל. אני אתן לך דוגמה שהייתה בוועדה. כולם יודעים שצריך לתגבר את עובדי המעבדות. כולם יודעים, אנחנו רוצים להגדיל את מספר הבדיקות, אנחנו יודעים שזה חלק מהאסטרטגיה. הייתה דרישה ל-200 תקנים, הקצו 40 תקנים, וגם את ה-40 תקנים האלה הקצו ל-4 חודשים בלבד. המשמעות היא שאנחנו ניכנס לחורף בעוד 4 חודשים, כששוב אנחנו בחוסר. ולכן מה שאני עושה בוועדה זה אני בעצם עוקבת אחר הערכות של כל אחת מהמסגרות כדי לשים את האצבע בדיוק על הדברים האלה ולוודא שאם אנחנו רוצים להיות מוכנים ואנחנו יודעים מה צריך לעשות כדי להיות מוכנים, אז אנחנו גם נעשה את הצעדים הנכונים ולא נעשה אותם בערך. חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. ושלום לאמנון לורד, ישראל היום. שלום שרה. בעניין הזה של הקורונה, רצית לומר משהו עוד לפני השאלה שלי. היום ראש הממשלה התייחס בקבינט לסוגיה שהטרידה אותו מאוד, הוא ממש דיבר על זה בפתח הדברים, על העובדה שהדיון בישיבת הממשלה הוקלט והודלף החוץ, הדיון שנמצא בו גם ראש שבק, זה דבר שמטריד? לדעתי זה מטריד מאוד, אני לא מצליח להבין בדיוק. זה כמובן נעשה בשיתוף פעולה עם מישהו שהיה נוכח שם. ודאי. זה נראה לי מטורף, אבל אני חושב שיותר מעניין לדבר על ההתמודדות עכשיו עם הגל השני של הקורונה. כל עוד עבדנו בגל הראשון, הייתי אומר, לא אגיד מאולתר, אלא תוך כדי תנועה מצאנו פתרונות. היה את המועצה לביטחון לאומי, פעם המטה לביטחון לאומי של בן שבת, בבת אחת נהפך לגוף פעיל שמסוגל לעשות עבודת מטה. במקביל נוצר חמ"ל בתל השומר, בשיבא, שתכלל את כל הגופים, הכל, הדברים עבדו. במילה אחת הייתי אומר, אם נפתלי בנט כשר ביטחון היה כנראה הרבה יותר טוב מבני גנץ שנכנס במקומו. אני לא מחסידיו הגדולים של בנט, אבל הייתה לו חשיבה מקורית, הוא ידע, עובדה, הוא ידע לתאם בין מערכת הבריאות למערכת הביטחון, ידע לייצר פתרונות, ונדמה לי שבני גנץ כשר ביטחון עשו כל הזמן במחשבה פוליטית. מה אמרתי קודם? מה כתבתי בהסכם הקואליציוני? מה עבר בחוק? מה יעבור את בגד? אני אגיד אבל דבר אחד, הסיפור של איתור באמצעות דיגיטלי, באמצעות השבק, הוכיח את עצמו בעבר. הרבה דברים אחרים לא הוכיחו את עצמם. צריך לעשות את זה. אני מבין את השבק, ראש השבק לא רוצה להיות חשוף. יש פה שתי שאלות. הוא לא רוצה להיות, כאילו, יש דעת קהל נגד זה, אז הוא לא רוצה, זה סתם כאב ראש בשבילו, זה עוד עבודה שהוא לא צריך. לא רק זה, הוא גם אמר בתוך ישיבת הממשלה, לפחות זה מה שצוטט, שהוא חושש שהשיטות שלו יחשפו. כן, זה ידוע, נכון. אבל אז אנחנו, נכון, זה חושף במידה מסוימת שיטות פעולה, אבל הוא כבר עשה את זה, וזה עבד, ועבד מצוין, ואנחנו רואים שמערכת הבריאות דווקא, נראה לי שהיא לא מערכת לומדת. אני מהמעט שאני יודע, נאמר, על איך טייוואן התמודדה עם זה, או דרום קוריאה, הם שמה, מערכת הבריאות בלי שבק, הצליחה לסדר לעצמה איזה מערכת איתור של חולים, של מעקב, שזה דבר הכרחי בטיפול הזה, בשרשרת ההדבקה, שרשרת המזון של הקורונה. ואני חושב שכל עוד מערכת הבריאות לא הוכיחה שהיא יודעת איך לעשות את זה בזריזות וביעילות, אז אין מה לעשות, השבק סותם את הפערים על זה. קודם הוא גילה אלפים, אז עכשיו הוא יגלה עשרות אלפים. וזה חיוני לתת את ההתראה לאותו אדם ספציפי. אני חושב שאנשים שחוו את זה עם קרובי משפחה, אומרים על זה תודה. ואתה לא חושש מהפגיעה בפרטיות? שאולי דבר גם מתגלגל? בדיוק לא מזמן, פורסם הסיפור החדש, החדש הישן מלפני 80 שנה, של ארנסט המינגווי, הזכיר לנו את החוקה, את הצהרת העצמאות האמריקאית, שהיא כבר לא בתוקף, כן, אנחנו כבר עוברים מהפכה. הזכות לחיים
חופש וחיפוש אחר האושר. חיים בחופש. אז כנראה שזה, תיאורטית זה פוגע קצת בזכויות, אבל אני חושב שמדינה כמו ישראל, קודם כל חיים, קודם כל הצלת חיים. כן. ואני חושב שהמערכת הבריאות, שוב, לא הוכיחה שהיא הצליחה לייצר הרבה יותר בדיקות, אין ספק. היא כנראה גם יודעת לטפל לא רע בכאלה שבאמת חולים. אנחנו רואים פיגור בשיטות האיתור, של ניטור של הדבר הזה. אין מנוס, השב"כ צריך לחזור לעניין הזה, למרות שזה לא נוח, למרות שעדאלה מתנגד לזה, למרות שאולי פויגלמן גם לא אוהב את זה, צריך לעשות את זה. אוקיי, אנחנו, תודה על הדברים האלה, אנחנו נצא להפסקה קצרה, מיד אחר כך נשוב לשוחח איתך גם בעניינים אחרים, כבר חוזרים. שבנו אליכם ונאמר שוב שלום לאמנון לורד, עיתונאי ישראל היום. שלום שרה. אנחנו דיברת קודם על גנץ שמאוד מאוד מוטרד בתפקידו כשר הביטחון מהעניינים הפוליטיים, ונדמה שבאופן כללי, למרות שדובר על ממשלת חירום בגלל הקורונה ושצריך מיד לעשות אחדות וכולי, המון המון עיסוק בעניינים הפוליטיים, וככה לא מצליחים להגיע לאחדות של עשייה. כן, כן. זה באמת, זה קשה וזה מזכיר. שוב, אני הייתי מציע לגנץ ללכת לאדם שהוא עוד יותר בעייתי ממנו, זה אהוד ברק. את זוכרת שאהוד ברק ונתניהו הובילו יחד ממשלה משנת 2009 עד שנת 2013, והם עבדו ממש מעולה אחד עם השני. זאת הייתה תקופה, למרות שהם אחרי זה הפכו לאויבים הגדולים ביותר בתולדות הציונות, בכל זאת, עכשיו, את רואה שגנץ לא נמצא איך בראש... איך זה קרה? הזה. איך הם הצליחו לעבוד ביחד? אני חושב שברק הבין שיש לו איזה מין הזדמנות שנייה לקבל, להיות, לתפקד בתפקיד מספר 2 במדינת ישראל. הוא עשה את הכל מתוך מחשבה על איך לעשות את זה הכי טוב. בנושאים מסוימים, נאמר, בקשר עם הממשל האמריקאי, עם הנשיא אובמה, המפלגה הדמוקרטית, שהיום הפכה לעוד יותר בעייתית ממה שהייתה אז, אז הוא היה איזה איש קשר עם אנשים שהיו מאוד שליליים כלפי ישראל, אבל יותר מזה, הייתה ביניהם הבנה לגבי המערכה נגד הגרעין האיראני, הם ביצעו פעילות ביטחונית בעזה בצורה מצוינת. ואני חושב שגנץ פשוט צריך לעזוב כרגע את משהו, את כל הקמפיינים, ולחשוב על טובת מדינת ישראל. עכשיו, הם לא רואים עין בעין את הדברים. כלומר, לנתניהו מאוד מאוד חשוב להכיל את הריבונות על השטחים שמדובר בהם בתוכנית המאה. גנץ נראה מייסס, ויהיה, ואנחנו שומעים ממשלת החרדים אומרים, החלת ריבונות תצטרך גם את ההסכמה של כחול לבן. אתה יודע מה, לפני... שזה נראה בעייתי, כי אני זוכר שבתקופת הקואליציה אמרו, פה לא יצטרכו את כחול לבן, יש רוב בכנסת, יש אפילו רוב בממשלה, אז לא צריך את ההסכמה של גנץ לכל הדברים. היה ידוע שגנץ מתנגד לנושא של הבקעה, אז אולי אפשר יהיה לשחות ממנו איזו הכרה ברבע משכונה במזרח ירושלים, אבל לא בשביל זה התכנסנו כאן. זאת אומרת, התכנסנו בשביל מהלך היסטורי של החלת הריבונות בבקעה, לפי מפות שאנחנו עוד לא סגורים עליהן, למרות שכבר עבר הרבה זמן מאז, ועל היישובים ביוש, לא על יהודה ושומרון ככלל, בכללותה, בדיוק כמו שכולם מכירים את זה. עכשיו, את זה אי אפשר יהיה לעשות עם גנץ. הוא לא, זה היה ידוע שהוא מתנגד לזה, ואשכנזי. גנץ זה לא כל כך ידוע. גנץ הלך בקמפיין בחירות שלו לבקעה, עשה סיור, הסביר כמה הבקעה חשובה. הוא ניסה להסתוות בתור איזה ליכוד ב', עכשיו אנחנו רואים שזה קצת, שזה לא היה ככה. הוא מחפש אישורים, חתימות של המלך עבדאללה. אני לא מבין מאיפה הוא מתכוון להשיג דבר כזה. אז בעצם נתניהו לא יוכל להעביר, אם לא תהיה לו תמיכה, לפחות של 61 חברי כנסת, אני מניחה. מי שמשמעותיים פה במשחק הזה זה יועז הנדל וצביקה האוזר. אתה יודע מה עמדתם בעניין הזה? אני גם יודע הם אני, קצת לא, ככה לא, לא לגמרי שמו עוזר, על השולחן. צביקה האוזר תומך בזה, ולדעתי גם יועז הנדל. יכול להיות שצביקה
צביקה האוזר במפורש אומר, מהדבר הזה אי אפשר לצאת בלי לעשות, לקבל משהו, לקחת משהו. לפי דעתי צריך, כיוון שכל משהו כזה אנחנו נחטוף על הראש מאיזשהו כיוון, צריך לקחת, לעשות את המהלך הכולל ולקבל את כל המקלחות האלה על דבר ששווה לקבל אותו עליו. כן. אתה יודע, בסופו של דבר קיבלנו ממשלת אחדות שרק חלק מכחול לבן נמצאים בה. החלק שנשאר באופוזיציה אתמול חשף את פרצופו המאוד מכוער, אני אגיד את זה כך, חבר הכנסת עופר שלח, שאמרנו פה לא פעם בתוכנית שמאחורי יאיר לפיד מסתתר עופר שלח, ומאחורי עופר שלח המפלגה הערבית, אבל בואו נראה קודם את ההתפרצות של עופר שלח שפורסמה אתמול, הנה. מכיוון שאנחנו בהקלטה, לעצור עכשיו את ההקלטה, אז שנייה, רגע. למחוק את הדבר אז אני אומר, הזה, רגע, אז מפני אני... שהדבר הזה ייגמר בתביעה נגדך בבית המשפט. אין לא, לי בעיה, אין לי בעיה להוריד את זה. יש גבול. למרות, יש גבול. שנייה, אין לי בעיה לעצור ולמחוק את זה, אבל שנייה. לא, אבל... אני לא עונה יותר לאף שאלה שלכם. הרעיון הזה מבחינתי נגמר. לא יכול להיות שאתה תחזור פה על משהו שאתה יודע שהוא שקר. אני לא יודע שהוא אמת, אני לא יודע שהוא שקר. אני יודע שזה מה... אני גם לא יודע שאתה חדלת להקוד את אשתך. שנייה, רגע. עופר שלח, אבל אתה יודע. עופר שלח, אבל אתה יודע... לא, הרעיון הזה מבחינתי נגמר. שנייה, אבל אתה יודע... הם לא יכולים לתדרך את זה. אבל הם מתדרכים, מה הם לא יכולים? הם עושים את זה. אז בוא תגיד שזה שקר. הרעיון הזה מבחינתי נגמר. אני לא צריך להכחיש את הדבר הזה. תגיד, אתה חדלת להכות את הילדים שלך? אבל עליי לא אמרו את זה. תכחיש, אני אומר את זה עכשיו, כי שמעתי, כי מישהו אמר לי את זה בחוץ. יש לך חוצפה של כלומניק שיושב פה וחוזר על משהו שהוא שקר מוחלט. אתה יודע שהוא שקר מוחלט. אני מכבד אותך. אוקיי. אני שאלתי אותך בצורה הכי מכובדת. אני גמרתי להתראיין לכם, אני גמרתי להתראיין לך. לא יכול להיות שאתה תחזור על משהו שאתה... אני שאלתי אותך את זה. אתה יודע שמתדרכים. מי? חתיכת עבד שכמוך. מי? איך? אני מדבר אליך בצורה מכובדת. למה אתה מדבר ככה? זה פשוט... בריונות זאת מילה עדינה למופע האימים הזה. אני חושב שקודם כל עם ישראל קיבל... שירות לאומי, שירות לאומה. אנחנו יודעים עכשיו דברים שאולי חשדנו, אולי לא הערכנו מספיק. זאת חשיפה של האדם המסוכן ביותר במערכת הפוליטית בישראל. עד כדי כך. זה שהוא התעסק עם הספר הגדול של ג'יימס ג'ויס, יוליסס. זה שהוא אינטלקטואל ויודע לכתוב על ענייני ביטחון. כתב שני ספרים, כתב מאמרים. זה אגב לא אומר שום דבר לגבי האיכות של הכתיבה הזאת, אבל הוא האיש התיאורטי מאחורי יאיר לפיד, הוא יש לו השקפות. לפעמים אדם עם השקפות מסוכנות הוא הרבה פחות מסוכן מאדם כפי שראינו אותו עכשיו, של אופר, כמו עופר שלח. ואני אומר את זה כעיתונאי שהיה לי הרבה כבוד, לא היו לי יחסים אישיים עם עופר שלח, פגשתי אותו אולי פעם או פעמיים כעיתונאי. הוא גם בעצמו, בדיוק, הוא מכיר את המקום הזה, באיזה חוצפה הוא יוצא ככה על המראים. זה לא רק הבריונות הזאת, שאולי הכתב הזה היה חוטף ממנו איזו סתירה, כן? זה היה עובר. הוא אחרי זה התנצל, דרך אגב, צריך לציין את זה. בכל אופן, ראינו אדם שאיבד שליטה, אדם היסטרי. זה אדם שידע לתפקד תחת אש כשהוא פצוע, כן? במלחמת לבנון הראשונה, והנה אנחנו רואים... איזה היסטריה. בעיניי הוא מזכיר יותר מכל, אני לא יודע אם את יודעת, במלחמת האזרחים בספרד בשנות ה-30, היה גנרל ספרדי של הימין באמת הפשיסטי, שהמציא את האמירה, את הסיסמה, ויבה למוארטה, יחי המוות. זו הייתה הסיסמה של הפשיסטים שם. הייתה חסרה לו עין ימין, יד שמאל, רגל ימין. הוא היה... שבר כלי מהלך, אבל נראה כמו המלחמה עצמה. והוא צעק, ויבה למוארטה, והוא מזכיר לי. לך? אני לא יודע למה, אבל עופר שלח הוא מין איזה... הוא נראה לי מין אדם כזה, שרוצה שכולם יהיו תחת אש, יתפקדו, יאהבו את אלה שהם יורים בהם. איזה מין משהו מעוות בצורה שקשה להעריך אותה. והוא טוב. איש אליטה פר אקסלנס, הוא משקף משהו
מאוד חולני באליטה הישנה. תראי, זה אדם בן 60 שהתגלה לנו עכשיו כמו ילד מתבגר בן 12, פחות או יותר. טוב, בוא... אגב, הוא הצהיר ברעיונות פעם שהשאיפה שלו להיות שר הביטחון, אוקיי? כן. תדמייני את עופר שלח כשר הביטחון. כן, הוא התגלה באמת, אני חושבת שהוא התגלה באלימות. אני לא רוצה לפגוע בו גם בעצמו, כמו שאמרת, פצוע צהל, ו... אבל האלימות הזאת שהוא השתמש בה, בעצם חשפה מה שאולי אני אגיד, ואמרת על האליטה, הוא אדם טהור ונקי כפיים. בלחץ. אלה הכי מסוכנים. פרופסור יעקב תלמון, מאותם פרופסורים של האוניברסיטה העברית, שלא ידעו מימינם ומשמאלם, דבר אחד הוא כן ידע נכון. כשהולכים על שחיתות, הוא הזהיר שהאנשים תיאורי הכפיים, הכי תיאורים, אלה שהם אפילו צמחונים, כמו שהכרנו פעם בדיקטטורות מסוימות, הם הרבה יותר מסוכנים מאלה שמסוגלים להתאפק, לעגל מסוגלים פינות, לעגל פינות. מעניין, מעניין. טוב, אני רוצה לדבר על הריבונות, ולצורך כך לצרף אלינו לשיחה את עורך הדין אביעד ויסולי, יושב ראש נאמני ארץ ישראל בליכוד, שלום. אנחנו שומעים קצת בלופ, תכף ננסה לסדר את ענייני הסאונד, אתה שומע אותנו? לא. אוקיי, אז אנחנו ננסה לסדר את זה בינתיים. אביעד, תכף נדבר איתו על כך, מתקומם נגד המילה החלת ריבונות, מפני שהוא אומר, הקרקע הזאת, וגם היה כאן אתמול בועז עצני, שאמר, הקרקע הזאת ביהודה ושומרון בעצם לא נכבשה ממדינה זרה, אנחנו יכולים להחיל ריבונות גם בלי קשר לעניין. לא, רגע, אני חושב שפה יש איזה בלבול. סיפוח זה מילה לא מתאימה לדבר הזה, זה נכון. וזה מילה מאוד לא טובה שאנשי שמאל משתמשים בה בכוונה כדי ליצור את האסוציאציות עם גרמניה הנאצית, הרי תמיד זה הולך לגרמניה הנאצית. החלת ריבונות זה שטח שהוא שלך, יש לך זכויות עליו, על השטח הזה, היסטוריות, משפטיות, דתיות, מה שאת רוצה. את רק לא החלת את החוק שלך על זה, אז עכשיו את מכילה את החוק והוא... וזאת הריבונות. ובעיניך החשש של אנשי הימין מהסכמה עקרונית למדינה פלסטינית עתידית, מפורזת או לא מפורזת, הוא חשש מוצדק? תראי, ברמה העקרונית, הרעיונית, העליונה, דיברתי על זה עם אליקים העצני, ואני מבין את הטענה שלו. זאת אומרת, ברגע שבאמת תהיה איזושהי מדינה, אפילו אם אנחנו... נגיד, זה לא ממש מדינה, אבל זה כן מדינה. אז זה דבר שהוא בלתי חוזר, זה איזשהו מעשה בלתי חוזר. ילד שנולד, אי אפשר להחזיר לבטן. משהו כזה. אבל זה לא הולך לקרות. אנחנו רואים שנלחמים נגד הדבר הזה בחירוף נפש. אני כבר לא מדבר על זה שאכן מבחינת הפלסטינים, הם כבר הכריזו על מדינה, יש כבר הרבה ארצות בעולם שהכירו במדינה פלסטינית. גם האום במידה חלקית הכיר בזה, בית הדין בהג. אני לא רואה איזה שינוי גדול שהולך לקרות. בוודאי אני לא תופס את המחשבה הזאת, שברגע שאנחנו מכילים ריבונות, אז אוטומטית הצד שמחוץ למדינה. לקו הוא כאילו מדינה. אין דבר כזה, זה לא ככה. המצב נמשך כפי שהוא. הם צריכים לעבור עוד הרבה מאוד תהליכים. עכשיו, פה אני באמת חושב שיש הבדל בין אנשים כמוני לבין אולי אנשים כמוך, או אנשים כמו אביעד או אליקים העצני, בזה שאני לא מתמוטט כשאני שומע את המושג מדינה פלסטינית. אתה לא מתמוטט אפילו מבחינה ביטחונית? אני גם לא מתמוטטת משום דבר, אבל אני כן אתמוטט אם בלב הארץ תקום מדינה שיכולה להיות עזה של היום. חד משמעית, אז... לזה, בדיוק, זה התנאי שישראל... פה לא תהיה התמוטטות בנוסח מה שראינו בשידור הקודם. בוודאי, בגלל זה כל התנאים החמורים, הם צריכים... זה לא שהם צריכים להפוך לקנדים, הם צריכים להכיר בישראל כמדינה יהודית, דבר שהאסלאם, הרי זה דבר שלא יכול להיות, כי כל אדמת ארץ ישראל... וואקף, לא, אי אפשר להכיר בריבונות הישראלית כמדינה יהודית, כיוון שהריבונות היא של הוואקף על הכל.
מה אתה עוד? אתה אומר, יש מספיק מכשולים בדרך. אנחנו אחראים על הביטחון בכל מקרה. שום מצב כמו בעזה יכול לקרות, אם אנחנו לא נחיל את הריבונות בהקדם האפשרי על הבקעה, אז באמת גבול משותף עם ירדן יהפוך את המדינה הפלסטינית לגיהנום. זה לא רק ששם יהיו קסאמים וכל מה שאת רוצה, ורקטות וכל מישור החוף, ותל אביב ושדה התעופה, אלא גם תהיה גלישה של, אני לא יודע, מאות אלפים, אולי מיליונים של ערבים מהמזרח התיכון בתוך שירצו. בתוך הסכם זה אפשרי גם, אז לכן אני מתפלא על נתניהו ששינה קצת את הצעדים. לדעתי זה לא יהיה, אני חושב שאם יש... רגע, שאמר שהוא רוצה להתחיל דווקא את החלת הריבונות בגב ההר, בגב ההר ומערבה, ולא להתחיל בבקעת הירדן, ואני התפלאתי כשראיתי את זה. הוא אמנם הוא לא רוצה להסתבך עם הירדנים, אבל הוא משאיר את הגבול המזרחי. תראי, אני לא חושב שאנחנו צריכים להתחשב בירדנים. הם לא התחשבו בנו בעניין של נהריים, הם לא התחשבו בעניין של צופר, הם מקבלים מאיתנו מים. איזה חזקה יש להם על הבקעה? זה הגבול הבינלאומי הוא על הירדן. אז עכשיו תהיה גם ריבונות במרחב של... לא יודע, כמה זה? 15-20 קילומטר מערבה משם. אני לא חושב שצריך, אני אומר, לא צריך להתחשב באמירות שלהם. אז ולדעתך נתניהו צריך להכיל קודם כל ריבונות בבקעת הירדן? מבחינתי, הדבר הגדול זה דווקא שם. נגיד שיחילו בגוש עציון. במה זה ישנה כל כך את ה... תהיה בזה אמירה עקרונית, שיש לנו יכולת... זה שטח שיש לנו חזקה עליו, ואנחנו עכשיו הופכים את זה לחלק בלתי נפרד ממדינת ישראל במלוא הריבונות. אבל זה רק יהיה עניין סמלי. לא סמלי עבור תושבי גוש עציון. הבקעה זה גם מהלך אסטרטגי, לדעתי, סופר חשוב. כן. אנחנו כבר לא, גם לא יודעים, תראי, בשלב מסוים ירדן יכולה להתפרק. היא תמיד עומדת על הסף. ותארי לך את מדינת, ממלכת דאש, לא מדינה פלסטינית, מבגדד ועד נתניה, כמו שאפילו רבין דיבר על זה בזמנו, בשנות ה-70, כשהיו לו שיחות עם אנשי שמאל, הוא הזהיר מדינה פלסטינית. זה אומר שמנתניה ועד בגדד יש לך רצף של אויבים ערבים. כן. זה רבין. הוא שכח מה הוא אמר. כן, אחר כך הוא דיבר גם על, אפילו על רמת הגולן, אבל אתה אומר, עצם הנוכחות שלנו שם כמדינה ריבונית, תחזק בוודא. גם את, את לא, האחיזה הביטחונית שלנו. אני רוצה לסיום, אמנון, כמה מילים על פרופסור שטרנהל שהלך לעולמו, חתן פרס ישראל, שהיה שנוי מאוד במחלוקת, נאמר זאת זה, כך. זה נכון. מצד אחד, זה הדבר, אולי הטרגדיה שקרתה לנו, מאז מלחמת ששת הימים, מאז מלחמת יום הכיפורים. כי איך תגידי על אדם שהוא היה קצין מבצעים במטה של טליק במלחמת ששת הימים, האוגדה שניצחה את המצרים, היו שלוש אוגדות, אבל המשימה העיקרית עם הכי הרבה נפגעים הייתה בציר הצפוני, והוא היה שם עם האלוף ישראל טל באוגדת הפלדה, מה שנקרא, עם גורודיש וכל החבורה הזאת. אחרי זה, עוד במלחמת סיני, היה קצין מצטיין בגולני, לא יודע מה, נחשב לקילר. במלחמת יום כיפור עדיין היה גם קצין מבצעים בחטיבה וחטיבת שריון. פורצת 1977, בגין עולה לשלטון, ואז כל ההתמחות שלו בפשיזם וכל המחקרים שלו עולים, ולאט לאט הוא הופך, כמו שאת אומרת, האדם הזה שהיה ציוני בכל רמה חבריו, הופך לשנוי במחלוקת ואומר, צריך לבוא מישהו שיהיה מוכן לעלות עם טנקים על אופרה. צריך להגיד שהאדם הזה מלכתחילה, הוא משקף איזו טרגדיה בביוגרפיה הקולקטיבית שלנו. זאת אומרת, הוא ניצול שואה בסך הכל, היה ילד בפולין הכבושה על ידי הנאצים, איבד את משפחתו, עבר, ניצל על ידי נוצרים, עבר איזה תהליך, חזר ליהדות. אבל מעניין אותי, חוץ מהאדם הפרטי, גם מה הוא מסמל עבור השמאל? עכשיו הוא מסמל עבורי, עבורך, ועבור, בוא נגיד, מי שהתמחה בנושאים האלה של הפרופסורים,
זה דוקטור איתן אורקי מישראל היום, ודוקטור אורי כהן שגם כותב, הם חקרו את, את הנושא הזה. מדובר באיזה מהלך עם הרבה שלבים, זה אנשים, אנשי רוח, שהתנגדו קודם כל לעלייה המונית המזרחית בתחילת שנות ה-50. הם אמרו, נוצרה פה תרבות עברית מסוימת, עכשיו התרבות הזאת כאילו מתאבדת לטובת העם היהודי, שהחליט להגיע ארצה, העם היהודי החליט פתאום להגיע לארץ ישראל, ניצולי שואה ומזרחים, עמוס עוז מאוד לא אהב אותם, אורי אבנרי, עמוס קינן. השלב השני זה 77, שפתאום התנועה הסוציאליסטית שחשבה שהיא הולכת להקים פה אוטופיה, נפלה מהשלטון, כן. עלה זרם ששטרנל וחבריו חשבו שהוא זרם פשיסטי, וכשעלה ממשיך דרכו של בגין, או שונה ממנו, בנימין נתניהו, הוא התחיל לתקוף אותו בצורה החריפה ביותר, הוא ראה בהתנחלויות, בכיבוש במרכאות, את אבי אבות הטומאה, הוא ראה בערך, וזה באמת הפך אותו לדמות מאוד... הם התביישו בציונות שלהם. אני חושבת שבאיזשהו מקום... הם אמרו, זאת לא הציונות שלנו, אנחנו מדינה אחרת, אנחנו... הם רובם כן, שטרנל בזירה הפנימית לא התבייש בציונות שלו, אבל אני שואל את עצמי, בעצם, כשהוא כתב מחקר, ספר שהוא מאוד חשוב לדעתי, בניין אומה או תיקון חברה, ששם הוא חקר את מפאי ואת המאבקים עוד ב... עוד בשנות ה-20, בתוך השמאל דווקא, בתוך התנועה הסוציאליסטית, והוא החליט שמפאי, שאנחנו רואים אותה כתנועה סוציאליסטית, סוציאל-דמוקרטית, שיסדה בעצם את המדינה, או את המדינה בדרך, היא בכלל לא הייתה מדינה, מפלגה סוציאל-דמוקרטית, היא הייתה תנועה לאומנית סוציאליסטית, וכשהיה צריך, הסוציאליזם נסוג ותקף אותה מהבסיס. טוב, זה עולם ש... הוא היה חבר מפלגת העבודה, זאת אומרת, כן. אחד התרומות שלו, אני חושב שזה שמפלגת העבודה... לא קיימת היום, זה בין השאר רשום על שמו של שטרנל, בגלל שהוא אנשים כמוהו, ושוב, אני לא אומר, אני חושב שזה היה אדם, דרך אגב, שוב, אני חוזר, בחיים האישיים הוא היה סובלני לאנשים דתיים, וזה למרות שמטורף אחד שם לו מטען על הדלת, הוא היה סובלני לאנשים ששמרניים, ש... דיברו נגד המהלכים הרדיקליים. ובעצמו היה איש מאוד קיצוני בהתבטאויות שלו. במישור הציבורי הוא היה קיצוני. אמנון לורד, ישראל היום, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, שר. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם, בשעה זו עושה את דרכו שגריר ארצות הברית בישראל לארצות הברית כדי לדון איך לקדם את תוכנית המאה של טראמפ. מצטרף אלינו יעקב כץ, עורך עיתון הג'רוזלם פוסט, שלום. היי. דיברת איתו לא מזמן. במקרה דיברנו לפני איזה שעה בערך, הוא בדרך, בעצירת ביניים, בדרך לארצות הברית בגרמניה. נכון, הוא יוצא לשם כדי לנסות ולסגור נראה את כל הפינות של הסיפוח או החלת הריבונות, תלוי איך, איזה מושג רוצים להשתמש בו, אבל זה משהו שעדיין לא נסגר. כלומר, מדברים על איזה מפה, כמה אחוזים מיהודה ושומרון ישראל תחיל עליו את הריבונות, ואני חושב שהשבוע הולך להיות איזשהו דיון קריטי בבית הלבן, ביחד עם מזכירות המדינה וכל השכנים הרלוונטיים בוושינגטון. יש דברים שהולכים להשתנות בעקבות הפגישה הזאת, או זה רק איך אנחנו משכנעים את הישראלים לקחת כבר את הדבר הזה? שאלה טובה. אני חושב שפה הם באמת... האמריקאים הולכים הלוך ושוב בין רצון שכל הממשלה תתמוך בזה, גם כחול לבן, גם בני גנץ, ומנסים לגייס את גנץ ולראות מה הגבולות שלו, גבולות הגזרה שלו, על המפה, וגם גבולות גזרה, איפה הוא יכול לתמרן בין האחוזים של 30% עד נגיד כלום, ובמקביל לקבל איזושהי החלטה, במידה ובני גנץ לא מגיע לשולחן ולא מוכן לתמוך בהחלת הריבונות סלש סיפוח, האם הם יהיו מוכנים לתמוך במהלך שרק חצי מהממשלה תומכת בה, ואולי גם צריך לבוא לכנסת, כי את יודעת, הרי נתניהו לא צריך להביא את זה לאישור הכנסת, הוא יכול להעביר צו והחלטה רק בממשלה.
סתם מפתיע אותי שהוא נוסע במיוחד, היום כשאני לא טורחת לנסוע לתל אביב, כי אפשר לעשות הכל בזום, למה הוא צריך לטוס עד לשם כדי לארגן את הדברים? שאלה מצוינת, אני חושב שפה אולי זה באמת מדגיש את חשיבות הדיון שהולך להתקיים השבוע, והם רוצים לעשות את זה כנראה פנים אל פנים, אבל את צודקת, כולנו ככה תקועים בבית, לא טסים, בקושי נוסעים. נכון, יכול להיות גם, זאת השערה שלי, שהוא רוצה להיות משמעותי בתוך מערק הכוחות בבית הלבן, למשל אל מול קושניר, שהוא ידוע שהוא קצת יותר יוני, נכון. מפרימן. יש שם כמה מחנות בתוך הממשל היום. יש את קושנר שהוא קצת יותר, לא רוצה להגיד אמביוולנטי כלפי כל הנושא של החלת הריבונות, כי הרי זה, התוכנית המאה היא בעצם תוכנית שהוא כתב, הוא היה מבין המחברים המרכזים שלו, אבל הוא בהחלט יותר קשוב לקולות שאנחנו שומעים גם מירדן, גם מפרציות. ראינו את המאמר דעה שכתב אותו שגריר האיחוד האמירויות בוושינגטון, שהתפרסם לפני שבוע וחצי בידיעות אחרונות. הוא הרבה יותר קשוב ומחובר לקהל הערבי, אם אפשר לקרוא לזה. פרידמן הרבה יותר מייצג את המחנה הימין, אם אפשר להגיד את זה, הוא יכול להיות שהוא לא יאהב שאני אומר את זה, אבל יותר את המחנה הלאומי במדינת ישראל. לפחות נתפס ככה, בוא נשחרר את זה ככה. ואני חושב שטראמפ באיזשהו מקום, יכול להיות שפומפאו קצת יותר נמצא בצד של פרידמן בסיפור הזה, אני חושב שהנשיא לא כל כך אכפת לו. כלומר, הוא באופן כללי מהחיים? באופן כללי, ובכלל מהסיפור הזה, כלומר, יש הרבה מיתוסים שזה כאילו יעזור לו מול האבנגליסטים, שהם יבואו יותר להצביע. כלומר, מי שחושב ככה בסוף, אז מה, הם יצביעו לביידן, הם יצביעו לדמוקרטים? לא, זה לא מה שיקרה. עכשיו, יש כאלה שיגידו לא, אבל הם לא יבואו להצביע אם הוא לא ייתן לישראל להחליט. אבל הוא צריך לחזק את מעמדו, ובוודאי אם הוא יגיד עכשיו בית אל ושלנו, אז כן, זה נחמד, זה טוב לנו, אני לא בטוח שזה באמת עוזר לו בבחירות, הוא בבעיה קשה. אוקיי, אז בוא נדבר על הבעיה הקשה של טראמפ בבחירות. מה שלמה? מה שלמה סקרים? תראה, הסקרים לא לטובתו, יש סקר של CNN רק לפני כמה שעות, שמראה על 58 לביידן מול 43% לטראמפ. זה בלאומי, יש את כל מה שנקרא the battleground states, המדינות איפה שבאמת הן הקריטיות, פלורידה, מישיגן, אוהיו, פנסילבניה וכאלה, ששם אנחנו עדיין רואים הובלה של ביידן, אבל באחוזים קצת יותר קטנים. שיש מצב רוח לאומי, לא משהו, גם הקורונה, גם כל הסיפור של המחאה, של השחורים, זה לא הולך לו היום. לא, אין ספק שהוא לא רוצה להגיד עדיין בהתעסקות, אבל הוא המניה יורדת. המניה יורדת, ראינו גם מה שקרה בתולסה אוקלאומה במוצאי שבת, שהיה לו עצרת שהם טענו בהתחלה, מיליון איש נרשמו לזה, ובסוף היינו צריכים לא לתת לאנשים להיכנס, ובסוף האולם, האצטדיון, היה חצי ריק. כלומר, המצב שלו לא מי יודע מה טוב, גם ציבורית. מה הוא עושה? אז הוא בעצם, הקמפיין היום, הפוקוס לפחות, זה יותר, לקיים יותר הצהרות כאלה. כלומר, זה היה משהו שנתן לו הרבה כוח בקמפיין הקודם. הוא גם טוב בזה, הוא one man show, הוא בא על הבמה, הוא ישר כולם אוהבים אותו, זה הקטע שלו. אנשים אוהבים אותו, והוא יודע, הוא יורד על היריבים שלו, והוא מצחיק, והוא מאוד ציני. וזה נותן לו כותרות, וזה מביא הרבה צפיות, אבל הוא צריך להביא גם את הקהל, ולא לראות חלש. מאוד חשוב לו גם, מבחינת התדמית, זה לא לראות חלש. אם את זוכרת, לפני איזה שבוע, היה תמונה שהוא שוטה, הוא הגיע לווסט פוינט, לטקס סיום של קורס הקצינים של הצבא האמריקאי, והוא לקח כוס מים, והיה צריך להחזיק אותו עם שני ידיים. אז במוצאי שבת, הוא הראה לכולם שאני יודע להחזיק כוס עם יד אחד, אני לא חלש, ואז הוא לקח את הכוס ועיף אותו הצידה, כאילו, תראו כמה אני חזק. זה מאוד חשוב לו מבחינת תדמיתית, כל הדברים הקטנים האלה, וככה הוא חושב שהוא יצליח לגייס את הבייס, את המצביעים, לבוא ולהצביע לו בנובמבר. דבר שככה מסעיר את ארצות הברית בימים האחרונים, זה הספר של ג'ון בולטון, בית המשפט הפדרלי סרב לבקשה של הבית הלבן, לאסור את פרסום הספר. תן לנו ככה בתאימה, מה הסיפור? תראי, ג'ון בולטון בסוף, הוא היה שגריר באום, הוא עבד תחת שלוש ממשלים או ממשלות של נשיאים רפובליקנים. הוא דמות מאוד מוכרת ומאוד חזקה בכל העולם הזה של השמרנים הרפובליקנים. כולם מכירים אותו מהשפם המפורסם שלו.
הוא מגיע להיות היועץ לביטחון לאומי של טראמפ, ואחרי שנה וקצת עוזב את תפקידו בתקרת דלת ומוציא את הספר הזה, שבאמת יש בו הרבה, קראתי חלקים ממנו בימים האחרונים. ג'וסי. הוא מרתק, ג'וסי זה אנדרסטייטמנט, זה הרבה יותר מזה. וגם דברים קטנים עלינו ועל ישראל, ומה נתניהו אמר לו לגבי היכולות של קושנר, בכלל להתחיל תהליך של מסע של שלום בין ישראל לבין הפלסטינים. ועוד כל מיני עקיצות כאלה, הוא מצטט את רון דרמר, השגריר שלנו בוושינגטון, שאומר לו בהחלטה אז של טראמפ לסגת מסוריה עם הכוחות של הצבא האמריקאי, שאומר זה היום הכי נורא שהיה לי אי פעם בממשל של טראמפ. הוא מוציא את הספר, מנסים לעצור אותו, הם לא מצליחים, והספר הזה פוגע בו. הוא פוגע בו בעיקר בבייס של הרפובליקנים. כלומר, בולטון אומר בראיון אתמול שהוא לא יצביע לנשיא טראמפ. הוא חושב שהנשיא טראמפ הוא לא בלתי קשיר להיות נשיא, שקדנציה אחת שלו מספיק, היא לא מספיקה כדי להרוס את ארצות הברית, אבל עוד קדנציה כן עלולה בכלל להביא לקריסה של הרפובליקה, ולכן הוא מציע לכל הרפובליקנים לא להצביע לו. זה מכה קשה. אני חושבת שאנחנו נקבע לנו עוד שיחה, כי יהיו עוד כמה שינויים עד אז. תודה רבה לך, יעקב כץ, עורך ג'רוזלם פוסט. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. לפני 3 עשורים עזבו אלפים מתושבי אקו את עירם ועברו לנהריה בין השאר בשל הטבות מס מיוחדות שהם קיבלו שם. חוק חדש שעבר היום בוועדת שרים לענייני חקיקה מבקש להשוות תנאים ולהפוך את אקו לעיר אטרקטיבית יותר, והצעת החוק הזאת היא של חברת הכנסת מיכל שיר, שלום לך. שלום וברכה. אז מאמץ שלך שנושא פרי, מה בעצם השאיפה מיכל? אני קודם כל שמחה שזה עבר פה אחד בוועדת שרים לענייני חקיקה אתמול בבוקר, וביום רביעי הקרוב יגיע כבר לקריאה טרומית. מדובר על בעצם תיקון של עוול שנעשה לעיר אקו לפני כשנתיים, כשבעצם לאקו ולנערי היו את אותן הטבות המס, כשביום אחד הכל נפל והופרד בגלל הצעת חוק שבעצם יצרה את ההפרדה הזו. התוצאה הייתה נטישה של אלפי משפחות את העיר אקו, והיא כניסה בעצם של משפחות חדשות, כי אם משפחה יכולה להחליט האם היא תגור באקו או תחצה את הכביש לעיר נהריה שהיא 5 דקות ממנה, הם יבחרו לעזוב את העיר, דבר שלוקח את העיר הזו שהיא פנינה במדינת ישראל ולוקח אותה פשוט 30 שנה אחורה. לחלוטין, אני בעד לעשות חבילת הטבות עוד יותר גדולה לאקו, כי באמת עיר מופלאה שצריכה להתחזק. איך קיבלו תושבי אקו את הבשורה? תראי, הרי תושבי אקו חוו הרבה מאוד הבטחות בחירות, גם ראש הממשלה הוציא מכתב הבטחה לתושבי העיר, אחרי שנתיים, גם שנה של בחירות, שהתגלגלנו מדבר לדבר, אני חושבת שהם קצת הגיעו טיפה לייאוש, אבל אצלנו בליכוד הבטחות מקיימים, ובגיבוי ראש הממשלה, הצעת החוק הזו עברה את ועדת השרים. יפה. ואני שמחה שכך הדבר. חברת הכנסת מיכל שיר, תודה שהיית איתנו. תודה לך. זהו, אנחנו סיימנו את השעה הזאת. נהיה איתכם גם מחר בשעה 18:00. שיהיה לכם ערב מצוין. להתראות.